במשך הרבה שנים במזרח הרחוק אומנויות לחימה. אני הייתי שם 10 שנים, למדתי קראטה של אוקינאווי, גוג'ו ריו ושורי לוליו, למדתי גם אייקידו. ואחד הבעיות הגדולות שאנשים צריכים להבין אותם, שכל אומנות לחימה שיש במזרח הרחוק היא קשורה לאיזה עבודה זרה, לשינטו או לבודיזם. בכל דוג'ו שם יש לך שינזן, שזה איזשהו ארון כזה של התומה שלהם, ואנשים משתחווים לדברים האלה. הצעקות קרב של קראטה זה הכל שמות של אלילים. הרבה שלם נהייתי תלמיד בכיר, ועליתי צריך לתת את ההוראות, ואז נוצר לי קונפליקט עם מה שאני עושה, ופשוט עזבתי, לא אחת להתאמן יותר. וזה עצר לי את כל ההתקדמות, והיה לי צער שנים רבות שלא אחתתי להתאמן בדברים האלה. ועברו שנים וחזרתי לארץ, וברוך השם הגעתי לפה. וקודם כל, בהשוואה למורים שראיתי בהרבה מקומות בעולם, אז הרמה פה היא פשוט נפלאה. לא מוצאים דברים כאלה, לא בחוץ לארץ ולא בשום מקום. כל התנועות זה השמות של שבטים, הכל עם מסורות קדומות שלנו. זה פשוט תורת לחימה של עם ישראל. אחד, בת, יוד, חוב, רש, ראש, שן,